עכשיו הזה אני רוצה, יהיו שתי הרצאות אקדמיות על מחקרים שנעשו שקשורים לוויקיפדיה. אני רוצה להזמין את דוקטור אינה בלאו מהאוניברסיטה הפתוחה להציג את מחקרה. בבקשה. אוקיי, צהריים טובים לכולם, שמי אינה בלאו. אני אציג מחקר שעשינו עם אבנר כספי, שנינו מהאוניברסיטה הפתוחה, מהמחלקה לחינוך ופסיכולוגיה, ומרכז לחקר חדשנות בטכנולוגיות למידה. זה המקום להודות לאיגוד האינטרנט הישראלי, קיבלנו מהם מענק שאפשר לנו לעשות סדרה של מחקרים שבדקו כתיבה ועריכה בסביבות שיתופיות. אז היום אני אדבר על המחקר האחרון בסדרה הזו, מחקר שמתמקד בתחושת בעלות בתהליך של כתיבה ועריכה שיתופית. כשאני אומרת תחושת בעלות, זה מה שאנחנו חשים כלפי הדברים ששייכים לנו. זה יכול להיות משהו פיזי, האוטו שלי, הבית שלי, זה יכול להיות אנשים, הילדים שלי, בן הזוג שלי וכו'. וזה יכול להיות גם תוצרים של פעילות אינטלקטואלית, כמו הערך שכתבתי בוויקיפדיה, היצירה שיצרתי, הספר שכתבתי וכך הלאה. הממצאים שאני אציג רלוונטיים גם לעבודה בוויקיפדיה וגם ללמידה שיתופית באקדמיה או עבודה שיתופית בארגונים, כי אני חושבת שכולם מתייחסים לאותו עיקרון של כתיבה ועריכה של מסמכים שיתופיים על ידי קבוצת משתמשים. רצינו לבדוק השפעה של שני פרמטרים. פרמטר אחד הוא אופן העריכה. האם זה משנה אם מישהו נכנס לערך שכתבתי בוויקיפדיה ומשנה אותו, עורך אותו בפועל, או שהוא נכנס לתיבת שיחה ומציע לי שינויים. זה פרמטר אחד. הפרמטר השני מתייחס לכמות של אנשים שכותבים את הערך מלכתחילה. האם זה משנה שבוויקיפדיה בדרך כלל מישהו אחד מתחיל את הערך ואחר כך משתתפים אנשים אחרים, או כמו שזה בדרך כלל קורה באקדמיה, מלכתחילה קובעים קבוצה של סטודנטים שמתחילים לעבוד על משהו, אותו דבר בארגונים. האם זה משנה כשאנחנו עובדים בצורה יחידנית או בצורה שיתופית? אז אלה שני הפרמטרים שבדקנו, ורצינו לראות איך זה משפיע על המדדים שאתם רואים בתחתית השקף, איך זה משפיע על תחושת הבעלות כלפי מה שנוצר, איך זה משפיע על התהליך שעוברים המשתתפים, איך הם תופסים את הלמידה שלהם, ומה הם חושבים על איכות התוצר שנוצר כתוצאה מהתהליך. אז אנחנו מדברים על ניסוי מבוקר שהשתתפו בו 120 סטודנטים באוניברסיטה הפתוחה. אתם רואים שטווח הגילאים הוא די רחב, אבל סך הכל אנחנו מדברים על משתתפים צעירים, הגיל הממוצע היה בסביבות 27. עשינו חלוקה אקראית לארבע קבוצות ניסוי. חלק מהאנשים עבדו בצורה יחידנית, חלק עבדו בשלשות, זה המצב השיתופי, זאת ההגדרה המינימלית לקבוצה. חלק עשו עריכה בפועל, הם עשו למישהו אחר ומישהו אחר עשה להם, וחלק הסתפקו בהצעת שינויים כמו שמקובל לעשות בתיבת שיחה בוויקיפדיה. המערך היה מורכב משלושה שלבים. בשלב הראשון אנשים כתבו טיוטה. כולם קיבלו את אותם החומרים לגבי נושא שנוי במחלוקת. החומרים הציגו שלוש גישות שונות לגבי הנושא, ואנחנו השארנו את זה פתוח. לא רצינו להגיד למשתתפים שהם צריכים להציג את כל הגישות או להתמקד בגישה אחת, להתעלם מהגישות האחרות. אני יודעת שזה לא מה שמקובל לעשות בוויקיפדיה. אם אני אכתוב משהו שנוי במחלוקת שמתייחס רק לאחת הגישות, אז ימחק מיד. אבל בלמידה זה בדרך כלל יותר פתוח, ואנחנו השארנו את זה פתוח. אז חלק כתבו לבד, חלק כתבו בקבוצות את הטיוטה והגישו אותה. בשלב השני, אנשים עשו משוב עמיתים. מישהו קיבל את הטיוטה שלהם,
כתב הערות או שינה אותה בפועל, והם קיבלו טיוטה של מישהו אחר, עשו את אותו הדבר. שינו או הציעו הערות. ובשלב השלישי זה שלב השכתוב. אוקיי? אז עשינו טיוטה, עברנו שלב של משוב עמיתים, ובשלב השלישי אנשים מקבלים את הטיוטה שלהם חזרה עם משוב שמישהו כתב להם, וצריכים לשכתב ולהגיש תוצר שמבחינתם הוא מוגמר. ושוב, אני יודעת שמבחינת ויקיפדיה אף פעם לא מסיימים לערוך את את המאמר, אבל בלמידה זה כן מקובל. באיזשהו שלב הדברים מתגבשים ומסתיימים. שוב השארנו את זה פתוח, היה ניתן לקבל את כל המשוב, את כל ההערות וליישם אותם, והיה ניתן להתעלם מחלק מההערות ואפילו מכל מה שקיבלו מהמתים. היו אמת בודדים שבבודדים שהתעלמו מהכל, החלק, הרוב יישם חלק זה או אחר מהמשוב שהוא קיבל. בסוף כל אחד משלושת השלבים האלו אנחנו ביקשנו מהמשתתפים לדווח על אותם המדדים שהתעניינו בהם, מה תחושת הבעלות שהם חשים כלפי התוצרים, איך הם מעריכים את הלמידה שהתרחשה, ואיך הם מעריכים את התוצרים עצמם. אני מדברת על שאלונים סטנדרטיים שנבדקו למיימנות ותוקף במחקרים קודמים. לא פיתחנו פה כלים משל עצמנו, אבל כן עשינו התאמה מתבקשת להקשר של המחקר הזה. חשבנו שאי אפשר להסתפק בעריכת איכות תוצר סובייקטיבית של המשתתפים בלבד, ולכן השתמשנו גם בהערכה של שופט חיצוני, בדקנו עד כמה זה תואם, וראינו שיש קורלציה מאוד גבוהה בין הערכה החיצונית והערכה סובייקטיבית של המשתתפים. אני עוברת לדבר על התוצאות. קודם כל אני אתייחס לתחושת הבעלות, איך היא מושפעת מזה שאנשים כותבים את הסיכום שלהם לבד או בקבוצה, ואיך זה מושפע מאופן העריכה, האם עושים את זה בפועל או שרק מציעים את השינויים. אחר כך אני אדבר על הלמידה, על תהליך הלמידה, איך הוא נתפס, ובסוף אני אתייחס לאיכות התוצרים. באופן לא מפתיע, כשמישהו אחר מקבל את מה שכתבתי, תחושת הבעלות שלי כלפי מה שכתבתי יורדת. וכשאני מקבלת את זה בחזרה לשכתוב, היא עולה. זה מאוד צפוי. יותר מעניין איך תחושת בעלות השתנתה כשהלמידה הייתה יחידנית לעומת למידה שיתופית. מה שמצאנו שתחושת הבעלות כלפי משהו שיצרו אנשים בודדים הרבה יותר גבוהה מאשר לקבוצות. כלומר, משהו שהוא שלי, שייך לי בצורה הרבה יותר חזקה ועמוקה מאשר משהו שהוא שלנו. לגבי השפעה של עריכה בפועל לעומת הצעת שינויים. כאן ראינו שתחושת הבעלות יורדת בצורה דרסטית במצב של עריכה בפועל. כלומר, מה שעושים בוויקיפדיה מוריד באופן משמעותי מאוד את תחושת הבעלות כלפי התוצר. זה לא קרה במצב של הצעת שינויים. ולכן, כשניתן לבחור, ואני מדברת בעיקר על מצב של למידה שיתופית ושיתוף בארגונים, עדיף ללכת על אופציה של הצעת שינויים מאשר להתערב בכתיבה של מישהו אחר בפועל. ואני מרגישה מאוד נוח לתת את ההמלצה הזאת. זאת ההשוואה שאנחנו עשינו בכל שלושת המחקרים שערכנו באמצעות העזרה של איגוד האינטרנט, והממצא הזה הוא ממצא יציב. עשינו רפליקציה שלו ממחקר למחקר. זה מה שיצא. לגבי איכות התוצרים, לא כולם חושבים, כמו שאתם רואים פה באיור, שהם כותבים תוכן נהדר, אבל בהחלט אנשים חושבים שהם אחראים על איכות התוצר, אוקיי? מבחינה פסיכולוגית זה מאוד ברור. משהו טוב שעשינו, אני עשיתי, משהו רע שעשינו, מישהו אחר עשה. אבל אותנו זה הפתיע כאנשים שעוסקים כל הזמן בכתיבה. אם אני כותבת מאמר או ספר לימוד, לא משנה, זה תמיד הולך למשוב של עמיתים, ומשוב עמיתים תמיד משפר את איכות התוצר.
וזה לא מה שחשבו הסטודנטים בניסוי הזה. זה אומר משהו על בשלות כנראה של אנשים. ברור שניתן לשנות את זה באמצעות חינוך, ומומלץ לשנות את זה. כי אין ספק שמשוב עמיתים הוא משפיע לטובה על איכות התוצרים, ולא רק משוב מרצה או משוב של מישהו בעל סמכות. לבסוף, תוצאות לגבי תפיסת הלמידה, ממצא באותו כיוון, אנשים חשבו שהם לומדים בעיקר בשלב הראשון, בשלב של כתיבת טיוטה, ולא לומדים ממשוב עמיתים וגם לא לומדים משכתוב שלהם עצמם. זה אומר משהו על תרבות הכתיבה באופן כללי, זה משהו שחשוב מאוד להשקיע ולשנות אותו. כי אחרת אנחנו נמשיך לקבל תוצרי כתיבה כמו שהם נראים עכשיו, שאנחנו תופסים אותם כשייכים לנו, כולל תוצר עבודה אינטלקטואלית. כשאני מדברת על תחושת בעלות, אנחנו מדברים על התחושה הפסיכולוגית של משהו כשייך לנו, אוקיי? זה לא אומר שיש לנו באמת בעלות, אני לא חושבת שבן זוג שלי שייך לי, אוקיי? לצורך העניין, אבל, כן? אוקיי. לא אפשרנו להם את זה. אוקיי? בגלל זה ניסוי. אני לא יכולה אחר כך לטעון שמשהו משפיע על משהו אחר אם אני לא עושה חלוקה אקראית. לא, זה היה בדוקס. זה היה בדוקס. הייתי צריכה להגיד את זה. כן. סביבות שעה וחצי. כן. ברור, לגמרי ברור. כן, כן. עכשיו יש לי עוד שאלה, במדעים המדויקים לפחות, בעיתונות המקצועית, מספר הכותבים הוא יותר מאחד. בדרך כלל. בביולוגיה, מספר הממוצע זה משהו כמו 10, ובפיזיקה זה משהו כמו 3. שמלכתחילה מתחילים לכתוב ביחד? לא, מאמרים ברור לי. בכל המ... אצל חוקרים עוד לא בדקנו. זה מאוד מעניין. כן, זה מרתק. מי מתנדב פה להשתתף? מאנשי אקדמיה. כן. ואני הסתייגתי ואמרתי את זה, אנחנו מדברים על אחוז יחסית קטן של אנשים שכותבים בוויקיפדיה ביחס לאנשים שמשתמשים, וזה לא מצב בלמידה שיתופית, שם 100% מהסטודנטים מחויבים. אין ספק, בטוח, אני מהמרת על כך שיהיו הבדלים מאוד מאוד משמעותיים. כן. מצאתם איזה קשר בין איכות התוצרים לבין צורת העריכה?
איכות התוצרים לבין צורת העריכה. אנחנו עדיין מנתחים את הנתונים, עוד שום דבר לא נכתב, אני מדברת על המחקר הזה בפעם הראשונה, עדיין לא בדקנו את הנושא הזה. עוד פעם? אולי זאת מטרה יותר טובה מאשר תחושת בעלות. איכות התוצרים. אתה מדבר על איכות התוצר בהשוואה בין למידה אישית ולמידה שיתופית, או בין... זה אנחנו בדקנו... לא הבנתי את השאלה שלך. זה בדקנו במחקר קודם שעשינו בסדרה הזאת, אנחנו לא מצאנו הבדל. וזה מה שהיה מעניין. אנחנו לא מצאנו הבדל בין המצב של עריכה בפועל לבין מצב של הצעת שינויים. אני עם הפרעות קשב. אתה יכול לחזור לשאלה? אני אחזור, כן. אם דובר על אנציקלופדיה רגילה, יש עורך, והוא בעצם מרגיש אחריות על איכות החומר. אותו דבר בעיתון, יש עורך, שאחריי, ומרגיש אחריות על מה שיצא מהעיתון שלו. באנציקלופדיה אין דבר כזה. זאת אומרת, כל אחד שכותב, הוא עורך, הוא גם נקרא ככה, עורך. וטוב מאוד אם הוא, אם ידגישו ואם כל עורך בוויקיפדיה ירגיש שיש לו תחושת בעלות מסוימת, זה יעלה איכות של הכתיבה. זאת אומרת, אם הוא לא ירגיש, אני הולך לכיוון אחר, אם הוא לא ירגיש אחריות ולא ירגיש איזשהו שייכות או תחושת בעלות, אז הוא תמיד יכול לחשוב, טוב, יש אחרים, אם אני טועה, יתקנו את זה ולא בודק חומר. ולא סוגר חומר, וחומר לא, לא מלא. אז מה שאני טוען, שהרגשת או תחושת בעלות היא כן חיובית בוויקיפדיה, כל עוד שדובר על עורכים ולא מתקנים דברים קטנים. אני מאמינה שתחושת בעלות בוויקיפדיה, כמו שאת הצעת, היא הרבה יותר חזקה מאשר במצב כזה של ניסוי מבוקר, סך הכל עם סטודנטים במעבדה. אין ספק. שאלה אחרונה. בבקשה. כן, הנה. כמה הערכים שנתתם להם לכתוב, יש להם תחושה בכלל אליהם, זאת אומרת, תחום עיסוקם או... כן, הם סטודנטים, הם סטודנטים לפסיכולוגיה קוגניטיבית, וזה כן היה מתקשר לתחום שהם לומדים. כן. צודקת. מה? לא. לא. כדי שתוכלי לתת משוב עמיתים מתוך ידיעה, הם כולם קיבלו את אותו החומר. הם היו צריכים לדעת את החומר. תודה רבה. תודה רבה.